את תקופת הרנסנס ניתן לראות כמעין גשר בין ימי הביניים לברוק. בגדול 1450 עד 1600. שם יפה רנסנס, תחייה, לידה מחדש. אבל יש אומרים שבעצם זה לא הוגן, קצת מוליך שולל, כי בעצם שום דבר לא נולד מחדש. היה רצף כזה, רצף היסטורי, וימי הביניים לא היו כל כך חשוכים. ההרכב שלנו הפעם, קבוצת נביאי הקווינטה, שרים רנסנס, חברים בקבוצה, אילם, דיוויד, איתן ודוד. בהמשך יצטרף גם יואל, והרביעה תהפוך לחמישייה. עם מה פותחים? עם הצרצר. הצרצר של ז'וסקן דה פרה, מלחין פלמי שכבר יש לו שם, הוא לא אנונימי, הוא ידוע. מה עושה הצרצר שחם לו? ניחשתם, שר על האהבה. El grillo buen cantor que tiene el hondo verso. Dale, dale, bebe, bebe, grillo, grillo, canta, canta. Dale, dale, bebe, bebe, grillo, grillo, canta. El grillo buen cantor que tiene el hondo verso. Dale, dale, bebe, bebe, grillo, grillo, canta, canta. Dale, dale, bebe, bebe, grillo, grillo, canta. El grillo. El grillo buon cantore, ma non fa favori a cruceli, come lì han cantato un poco, quando è fatto il altro loco, sempre el grillo sta fussando, quando la maggiore è caldo, allora canta sol per amore, per amore. Quando la maggiore è caldo, allora canta sol per amore, per amore. Buon cantore che tiene l'ondo verso. Dale, dale, bebe, bebe, grillo, grillo, canta, canta. Dale, dale, bebe, grillo, grillo, canta. El grillo, buon cantore. El grillo, buon cantore. הרבה תודה לחברי הרביעה על הצרצר המשגע הזה, אל גרילו. אילם, למה נביאי הקווינטה? זה למעשה בדיחה שלנו מהתיכון. אנחנו התחלנו לעבוד כשלישייה בתיכון, וזה מה שעשינו, שרנו קווינטות. ותגיד לי, אתם יודעים למי ניתנה הנבואה מאז חורבן בית המקדש? כנראה לנו. אני שומע את המוזיקה הזאת של ז'וסקן, וזו מוזיקה ויבה, מוזיקה חיה. אנחנו חושבים רנסנס, זה באים בבוקר למוזיאון, נקים את האבק. חס וחלילה. מוזיקה נפלאה, נכתבה בתקופת הרנסנס, וזה מה שאנחנו מנסים להראות. אספר לנו קצת על ז'וסקן. ז'וסקן היה מלחין פרנקו פלמי, והוא למעשה נחשב לאחד מראשוני המלחינים שבאמת כתב מוזיקה מתקופת, מוזיקה רנסנסית, באמת מתקופת המעבר הזאת מימי הביניים לרנסנס. הוא היה מלחין כנסייתי, מלחין חילוני. הוא כתב בכל הז'אנרים שהיו, והוא גם עבד הרבה באיטליה, ושם הוא למד הפרוטולה, אגב, מה ששרנו עכשיו, הצרצר, זה ז'אנר איטלקי בכלל. אבל זה לא היה שיר כנסייתי בכלל. לא, ממש לא. ואילו עכשיו, לאן אנחנו עוברים? עכשיו אנחנו אכן עוברים לכנסייה, אל אנגליה של המאה ה-16, אל תומאס טאליס, מה שהם קוראים ה-Lamentations, בעברית זה מספר איכה. יצירה יוצאת מן הכלל ביופי שלה ובתחכום הפוליפוני שלה. ובינתיים גם הרביעה הפכה לחמישייה ויואל הצטרף אל שורותינו. Thank you.
הרבה תודה לנביא הקווינטות, על הקווינטות הזקות ועל שאר האינטרוולים ועל הרגשות הכל כך דתיים, כל כך עמוקים. אילם, אני שומע את המוזיקה הזאת ואני אומר, יש אלוהים. גם אנחנו. זה מה שכל כך יפה במוזיקה הזאת, במיוחד שהיא משתלבת עם כל כך הרבה רגשות. אני חושב שהמטרה של מלחין כנסייה או מלחין דתי אחר זה ליצור מין מגיה דתית כזאת, מצד אחד רגשות אלוהיים, ומצד שני רגשות ארציים כל כך שלנו. על מנת לקרב אל הקהל, בהחלט. אנחנו בני אדם, אנחנו עם הכאב שלנו. זאת הסיבה אגב שאין לנו שום בעיה לשיר חומרים נוצריים או מכל דת אחרת, בגלל שהרגשות המוזיקליים הם אוניברסליים של כל בני אדם. רגש דתי אוניברסלי. באמצע ששרתם זה צלצל כמו עוגב. אני מניח זה קשור לכך שאנחנו משתדלים לשיר במה שנקרא אינטונציה טהורה, בכל המרווחים מבוססים על האוברטונים. ויכול להיות גם שהמלחין טליס היה עוגבן, אורגניסט, אורגניסט בקפלה המלכותית. כמו כל המלחינים בני התקופה, הם גם ניגנו בכלי מקלדת. וכמו ידידו הטוב? ויליאם בירד. גם מלחין גדול אנגלי מאותה תקופה. המרכזים אז באותם שנים היו באנגליה? בעיקר באיטליה, שם המרכז הכי גדול, קצת באזור צרפת. ארצות השפלה? כן. ואנחנו עוברים עכשיו לאיטליה, פחות או יותר. עכשיו לאיטליה, למנטובה, אל סלומונה רוסי, מלחין שניסה לשלב בתוך בית הכנסת גם מוזיקה פוליפונית כמו הנוצרים. ואם קודם שרנו באנגלית ובלטינית, עכשיו אנחנו עוברים... לעברית. השפה שלנו. כן. תודה לחברי הרכב על נערות בבל של סלומונה רוסי. היה כל כך מרגש לעבור מהכנסייה הבריטית אל בית הכנסת היהודי. איך שרים שם בבית הכנסת היהודי, אילם? האמת שזאת תופעה מאוד מאוד יוצאת דופן. רוסי ניסה באמת לחולל מהפכה, מהפכה שבסוף לא הצליחה וזה נגמר עם מותו. אתם בסך הכל הרכב של גברים. אכן כך, זה מאוד נדיר בישראל גברים ששרים. האמת שהסיפור אפילו עוד יותר מצחיק, מכיוון שאנחנו במקור שלושה מכפר ורדים באותה שכבת גיל. ובבית הכנסת בסך הכל מותר היה רק?
גם בבית הכנסת וגם בכנסייה, רק שירת גברים כמובן, או ילדים. והקונטרטנור נדרש לשיר את הקול העליון. נכון, את קול הסופרן. הכמעט נשי הזה, הנפלא, השמימי הזה. סלומון אורוסי, ספר לנו עליו קצת. הוא חי במנטובה, באיטליה. הוא אפילו קצת עבד עם מונטוורדי, אצל משפחת גונזאגה. וכמו שאמרתי, הוא ניסה לחולל מהפכה במוזיקה של בית הכנסת, והוציא לאור שירים בעברית לשימוש בבית הכנסת. המוזיקה הזאת של בית הכנסת היהודי הייתה שונה בעיקרון מהמוזיקה הסביבתית? אפשר לומר שהיא מוזיקה שהיא בעצם הרבה יותר פשוטה, מאחר ולא היו זמרים יהודים שעברו הכשרה כמו בכנסיות, והמוזיקה יותר אמורה באמת לדבר ולדקלם. הקשר עם השפה העברית לדעתי היה כל כך טבעי. שמענו קודם את טליס וזה היה מורכב כל כך, ועל נערות בבל זה השתפך. זה גם קשור לשפה וגם קשור לעובדה שטליס הוא באמת מהמאה ה-16 בקונטרפונקט המאוד מאוד חמור, ועוד כאן אנחנו כבר בעצם בתחילת תקופת הברוק. והברוק ביקש כנראה יותר פשטות? יותר הבנה של הטקסט, יותר ברירות, יותר כמו דקלום. ללכת עם המנגינה, לא עם הרב קוליות. ללכת עם הטקסט, לא עם המנגינה. והטקסט על נערות בבל. וכאשר כותב את זה רוסי, בעצם יש לו משמעות כפולה. בהחלט. שירו לנו משיר ציון, איך נשיר את שיר אדוני על אדמת נחר. הוא למעשה על נערות בבל, על אדמת נחר. אני חושב שהיה מאוד מרגש עבורו לשמוע שמאות שנים אחרי מותו, ישירו לא על אדמת נחר את יצירותיו. ועל ידי קבוצה כזאת צעירה, ישראלית, שקמה פה בארץ. בהחלט. איך הגעתם אל המוזיקה הזאת? איפשהו בתקופת התיכון הבנתי שהמוזיקה שהכי מעניינת אותי, זה המוזיקה שהייתה לפני בח ולא אחרי בח. וככה יצא, לקחתי איתי כמה חבר'ה בתיכון שגם אהבו לשיר. התחלנו לשיר דברים מימי הביניים. ומכאן ועד עכשיו. ואתה יודע, אני חושב על אולם הקונצרטים של היום, כמה שהמוזיקה היא אומנות צעירה, הציור עתיק, הדרמה, אנחנו הולכים עד הדרמה היוונית, ואילו בחיי הקונצרטים אנחנו חיים עם 300-350 שנה מאז בח, ואתם? אנחנו מעמיקים, בהחלט, כי אנחנו מאוד מאוד מאמינים במוזיקה הזאת, מאוד רוצים לשתף אותה עם הקהל. היצירה הכי עתיקה שאתם שרים, מאיזה מאה היא? האמת שאנחנו, זה לא השיא שאנחנו הולכים אליו, אלא היצירה הכי עתיקה, אנחנו בסך הכל המאה ה-15 או משהו כזה. אתה יודע, אנחנו מסתכלים על קורות החיים של חלק מהמלחינים שלכם, ואפילו לא ברור מתי הם נולדו. אני חושב שעם טליס גם כן יש איזה ספק. זה בכלל מעבר מאוד מעניין מתקופה שהמלחין הוא אנונימי, אל תקופה שהמלחין הוא כבר בן אדם. זה תהליך שהתחיל בימי הביניים. כבר אצל גיום דמשו, הוא בעצם הראשון שהוא מלחין גדול עכשיו. ואנחנו עוברים עכשיו אל... אל Past Time with Good Company, מוזיקה מהחצר של הנרי השמיני. שכתב אותה? על פי המסורת, הנרי השמיני. גם מלחין גדול מאוד. וכנראה שהם עשו שם חיים. כן, בוודאי. וגם אנחנו נעשה חיים בבית השלישי, אנחנו נוסיף קצת דימינוציות ועיתורים על התווים הקיימים. ואתם שרים תמיד אקפלה, ללא כלים, אבל הפעם? הפעם עם קצת כלים, עם טוב. Past time with good company, I love and shall until I die. Through to last but none deny, so God be pleased, thus live will I. For my past time, and sing and dance, my heart is set. All goodly sport, for my comfort, who shall be left? Youth must have some guidance of good or ill and past times. Company is deep and best, all thoughts and fancies to digest. For idleness is chief mistress of voice and song. Then who can say that mirth and play is best for all? Company with honesty is worth.
ושוב תודה לאבירי המלך הנרי השמיני. אילם, אני חושב על זה, הייתם עכשיו בארמון המלכות, ולפני כן עם הצרצר, איזה מין סוגי מוזיקה היו בתקופת הרנסנס? המוזיקה הווקלית התחלקה בגדול למוזיקה דתית ומוזיקה חילונית. מוזיקה הדתית שהייתה בכנסייה, לרוב מיסות ודברים אחרים שקשורים לזה, ומוזיקה חילונית להנאתם של אנשי הצולל, שאו שרו אחד עם השני, או לחברים. אז מוזיקה חילונית זה יכול להיות בארמונות, זה יכול להיות אצל הבורגנים, וזה יכול להיות גם בעצם... ברחוב. ברחוב, מוזיקה ברחוב. כפרית, מוזיקה עממית. והתהליך הזה, אני חושב, של לקיחת מוזיקה עממית, והפיכתה למוזיקה אומנותית, זה אחד הדברים המאפיינים את המוזיקה המערבית. אפשר להגיד את זה, בהחלט. אפילו לקחו... בשביל להלחין מיסות, המלחינים הגדולים גם של המאה ה-16 וגם מהמאה ה-15, לקחו מנגינות פשוטות לפעמים והשתמשו בהם כבסיס לכתיבת מיסות. שירי רחוב שהפכו למיסות, ואולי על ידי זה הם רצו גם לקרב את פשוטי העם אל הדת. אני מבין שהמלחין הבא, של הקטע הבא, הוא מלחין מאוד חשוב ונכבד מתקופת הרנסנס. הוא שמו אילם. איך אתה מגיע אל הרנסנס? ככה יצא, לא הייתי אומר מלחין רנסנס, זה היצירה הבאה שנשאיר, יצירה שכתבתי בתקופת התיכון, שהשתעשעתי בכתיבת יצירות בהשראת... אז היה הרנסנס הפרטי שלך בתיכון. אפשר לומר. שם הקטע? ויקח אברהם את עצי העולה. או, משהו רציני. בהחלט. תודה, תודה לכל חברי האנסמבל, ולאילם תודה כפולה ומכופלת. קומפוזיציה ראויה מאוד עבור תלמיד תיכון. יש איזה סיפור מאחורי זה? אני איכשהו התאהבתי כנראה ברעיון הזה של מוזיקה דתית, ואני חיפשתי איך לשים את עצמי שם. הדבר הטבעי ביותר בשבילי היה להלחין את הסיפורים התנכיים, עם אמצעים מדריגליסטיים, כמו שהיה במאה ה-16.
אתה יודע, אני חושב על המוזיקה הישראלית במרכאות כפולות או בלי מרכאות כפולות, ועל המוזיקה שאתם שרים של הרנסנס, וההתחברות כאן היא פשוט יוצאת מהכלל. שיר ישראלי הרבה יותר רחוק משופן מאשר מהרנסנס. אפשר להגיד באמת שהרבה מהמוזיקה הישראלית, הם ניסו לשלב דברים מודליים, והרבה השפעות גם מהרנסנס. וכשגמרתם את השיר עם קווינטה כזאת, אז הבנתי למה אתם נביאי הקווינטות, ובכלל, כל הזמן אתם שמה שרתם קווינטות, קווינטות. כן, זה אברהם. זה אברהם, האברהם הוא מהקווינטות. וההתחברות הזאת עם הרנסנס היא די מפליאה. בשבילי זה הדבר הכי טבעי. לא מתחברים עם המוזיקה הרומנטית, לא מתחברים עם המוזיקה הקלאסית, דווקא הולכים כל כך רחוק אל הרנסנס, ואז יש איזו נקודת חיבור ישראלית. כנראה. לסיום. אנחנו עכשיו נשיר שנסון צרפתי. מהשנסונים הצרפתיים של המאה ה-16 יש הרבה דברים מאוד מאוד גסים, ואפילו פורנוגרפיים, לא לטלוויזיה. אבל למזלנו יש גם אפשרות להסתכל עליהם באופן יותר פוליטיקלי קורקט. אז על מה זה בכל זאת? התרגום הפוליטיקלי קורקט הוא על בחורה שחבר שלה הבטיח לה חגורה, והוא לא נתן לה אותו, והיא בוכה. ואתם תשמעו נורא יפה איך היא בוכה ומתייפחת. התרגום הפחות פוליטיקלי קורקט הוא שמדובר בחגורת צניעות, ואחרי שאין לה חגורת צניעות, היא עושה איי איי איי, וזה כבר משהו אחר לגמרי. הרבה הרבה תודה לכם חברים יקרים על הרנסנס המדליק הזה. בילדותי לא הכרנו מוזיקה של הרנסנס ולא שמענו מוזיקה של הרנסנס, וההפסד היה כולו שלנו. היום, הודות לכם ואחרים, יש לנו רנסנס של הרנסנס. ואהבתי במיוחד גם את השם שלכם, נביאי הקווינטות. לנבא את העבר, לא לנבא את העתיד, לנבא את העבר. תודה שוב.